אהלן חברים. אז דוגמה מספר 2, זה נושא של חברת תעופה. קרה לי מקרה שרציתי להחליף טיסה. דרך אגב, זה קרה לי כמה פעמים בכמה מדינות, אבל בארצות הברית זה תמיד דוגמה יותר מצחיקה, בעיקר מה שקרה לי. רציתי להקדים את הטיסה ביומיים בעצם, והתקשרתי בשביל לשנות את הטיסה, והייתה הטיסה בערב. שאלתי כמה עולה בעצם, עולה לשנות את הטיסה. אמרו לי, זה עולה $300. אמרתי להם, זה יקר, אני רוצה טיפה יותר, זה הולך אפשר להשיג מחיר יותר זול. אז התשובה הייתה, זה המחיר. ופה זה נעצר. אז כמובן, פה כבר יש ניסיון, אתה אומר להם, חבר'ה, אני יודע ש... איך אני יכול להוזיל את זה? אולי נזיז את השעה. למשל, במקום בערב או אחר הצהריים, נעשה את זה בבוקר. אז הם אומרים לי, אם זה בבוקר, אז זה עולה לך $120. מה שאני בא להגיד, תפיסה שונה, חשיבה שונה, הם ראש קטן. הם לא עושים את זה בכוונה, ככה חינכו אותם, זאת התפיסה. אז צריך להבין את זה. חשוב לציין, כמו שבישראל, עכשיו אנחנו רוצים לקנות איזה משהו, איזשהו מוצר כזה או אחר, אם אנחנו לא מתמקחים, אז אנחנו מרגישים בסוף פריירים. אז הנטייה שלנו, הטבעית שלנו, זה להתחיל להתמקח. על כל דבר, לא משנה כבר אם קיבלנו איזושהי הטבה בתוך העסקה או לא. זה משהו, זה חלק מהגישה אחרת מהתרבות הישראלית. גם עוד דבר, שמשהו שחינכו אותנו מגיל צעיר, גם אותי חינכו ככה. אישה, ילדים, בית, משכנתה, זה הסגנון. זה חלק מהתרבות שדווקא בארצות הברית לא כזה נהוג. אז זה הכיוונים של מה שאנחנו מדברים בהבדלי תרבויות. ובגלל זה אנחנו אומרים גם לא לכעוס עליהם בקטע הזה. עכשיו, הייתה עוד דוגמה אחת שסיפרת לי על נושא של הביטוח. גם פה אפשר את הדוגמה הזאת. אבל דווקא אהבתי את ה... אני אתן רגע דוגמה בסיסית למה שאתה אמרת עכשיו. אם נצא מתוך נקודת הנחה שקודם כל נבין את ההבדלי תרבות, אז תחשבו שאתם בארץ, כל דבר שאתם מתקשרים לחברה, אז אתם יושבים, יוצאים מתוך נקודת הנחה שוואלה, תגידו תודה שאני לקוח שלכם, וזאת החשיבה. אז האמריקאים, ובארץ לצערי, אם זה חברות ביטוח, אם זה כל חברה אחרת, בנקים, אתם רודפים אחריהם, אתם מרגישים שעושים לכם דבר שחוזרים אליכם, אבל אם זה חברות למיניהן, זה יותר בעייתי, אתה מרגיש שאתה עודף אחריהם, אז בסופו של דבר אתה גם נהיה מגעיל אליהם בחזרה, זה יחס גורר יחס. בארצות הברית זה לא עובד ככה פה במקומות, במקומות אתה תקבל יחס מעולה, ישאלו אתכם, אתה צריך עוד משהו. ינסו באמת לעזור לך, אבל צריך להבין פשוט את התפיסה. אז בוא ניתן דוגמה עכשיו לחברת ביטוח, עוד תפיסה שונה. חברת ביטוח בארצות הברית גם בארץ, יש את הפוליסה, יש מה היא מכסה, מה היא לא מכסה, יש להם את הנהלים שלהם. וגם בארץ יש את הנהלים שאתם לא יכולים לעקוף אותם בהם אתם רוצים. יש סוכן שם, זה טיפה שונה, למרות שהרבה חושף. אז קודם כל יש באמת את הפוליסה שצריך להבין מה היא מכסה, מה היא לא מכסה, מה ההשתתפות העצמית. דבר שני, ברגע שאתם צריכים להפעיל את הביטוח, אז צריך לעשות פולו-אפ, להתקשר לביטוח, לעקוב, לוודא שהם מטפלים בדברים האלה. צריך להבין שאם הם מבקשים משהו, אתם לא יכולים ראש קטן. אתם לא יכולים להגיד, אני לא אעשה את זה. קרה לי מקרה שהיה צריך לעשות מגיש קליים, בעצם תביעה לביטוח. ואז היה שם ויכוח, האם זה הביטוח מכסה או לא מכסה, והביטוח אמר שזה מכסה חלק ולא את הכל. ובעצם הלקוח טען שזה אמור לעשות את הכל, וזאת התפיסה שלו. במקום לבוא ולעשות מה שהביטוח ביקש קודם כל, הוא בעצם נשאר ברמה הזאת, אז שום דבר לא זז. אז קודם כל תעשו מה שהם מבקשים, אבל תמשיכו לטעון את הטענה שלכם, כי בסופו של דבר זה בני אדם, אפשר לדבר. אבל צאו מתוך נקודת הנחה, זה הדבר הכי חשוב. קחו את מה שאתם רגילים, תוסיפו לזה. תעשו את זה פי 8, פי 10, תהיו הרבה יותר נחמדים. תגידו תודה שחוזרים אליכם. תלכו בטוב, בכלל בחיים, אני חושב שזה טוב, בטח באמריקאים. תלכו בטוב, הם לא אוהבים איומים שמאיימים עליהם, הם יותר גרועים מהישראלים בתחום. ונרדוף אחרים, חבר'ה, זה קשה, אנחנו נשמע במקום אחר, זה לא אתה אומר, יאללה, אני עכשיו נוסע לשם. אתה מתקשר, הם פשוט יגידו לך, אנחנו לא במשרד, מענה קולי, יש להם את הטכנולוגיה שלהם, הם יכולים לזהות את זה. אז צריך גם את זה לזכור, פשוט יותר בתור, טיפה יותר סבלני, טיפה יותר סופלני גם, וברגע שתבינו שיש הבדלי תרבויות, אתם יכולים להגיד להם, חבר'ה, סליחה אם אני אומר משהו לא במקום, אז תעמידו אותי במקום, כי אני פשוט בא במקום אחר, ככה זה מה שאני יודע, וזה יותר קל ככה להתנהל.